איך הרגשתם בפעם הראשונה כששמעתם שיש לילד שלכם קשיי קשב וריכוז? אני פאדה איינברג, כלים קשובים, הבית למשפחתיות מאוזנת וקשובה. אני רוצה להחזיר אתכם רגע ליום או לימים שהילד שלכם היה תינוק. נולד לכם תינוק קטן, חמוד, חינני, אנרגטי, מלא סקרנות, פעלתן, רגיש לסביבה, שם לב לכל פרט, והוא הולך לגן ויש לו המון חברים והוא ילד חייכן. מדי פעם אתם שמים לב שיש בהתנהגות שלו התנהגויות שהן שונות משל ילדים אחרים. מצד שני, אתם לא יכולים שלא לשים לב לקסם המיוחד שלו, ליכולות החברתיות שלו, לספורטאי שהוא, ליכולות שלו להנהיג ולהפעיל את כל ילדי הגן. הילד שלנו ממשיך לגדול. כיתה א' עוברת, כיתה ב' מתחילים להרגיש קצת קשיים. יותר קשה לו לשבת, יותר קשה לו להתרכז. אז לקחתם אותו לאבחון. ואומרים לכם שכן, יש לילד שלכם קשיי קשב וריכוז. מה זה בעצם אומר? מה זה אומר על הילד שלכם? האם זה משכיח את המקסימות שלו? האם זה משכיח את הספורטאי שהוא? האם זה משכיח את הרצון שלו, את המוטיבציה שלו לעזור? האם זה משכיח את הרגישות המיוחדת שלו? אז זהו, שממש ממש לא. בעיניי אין טוב ולא טוב. זאת המציאות. בעצם גיליתם עכשיו שלילד שלכם יש יכולת להתרכז בדברים מסוימים ובדברים אחרים פחות. זה לא אומר שהוא פחות טוב. זה רק אומר שהוא טוב בדברים אחרים. וזה התפקיד שלנו ההורים. לעזור לו כל הזמן לזכור ולחזק ולחדד את החוזקות שלו. את הדברים שהוא באמת טוב בהם. את הדברים שיוציאו אותו מהבית כל בוקר לבית הספר עם חיוך. עם אנרגיות שיוכלו לעזור לו לבטא את מי שהוא ואת מה שהוא באמת. אני פאדה איינברג ואני עוזרת להורים להיזכר ולראות שוב את החוזקות של הילד שלהם וללמד אותו להחצין אותן באופן כזה שכולם יוכלו לראות את זה. הטלפון שלי נמצא כאן על המסך, תתקשרו אליי.